עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה. ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. מעלה אדומים היא עיר של חינוך. אמנם אגף החינוך הוא הקטר העירוני שמטפל במערכת החינוך, אבל כל האגפים וכל הפונקציות התומכות יודעות שהם קודם כל עוסקים בחינוך ומסייעים לחינוך במעלה אדומים להצליח. לפני חודש פורסמו נתוני הלמ"ס עם מחקר של אוניברסיטת בר אילן, והראו איך מעלה אדומים היא אחת הערים שמשקיעות פר תלמיד את התקציב הגבוה ביותר במדינת ישראל, בוודאי מקום ראשון במטרופולין ירושלים. רק כדי לסבר את האוזן, פי 1.5 ממודיעין הבאה אחרינו. המשמעות היא שאנחנו משקיעים בחינוך, אבל זה לא סיפור ההצלחה האמיתי. הסיפור האמיתי הוא האמונה שמערכת החינוך במעלה אדומים נותנת בכל תלמיד ובכל ילד וילדה. אין תקרות זכוכית, אתם מסוגלים לעשות הכל, נמצא בכל אחד מכם את הדברים החזקים והטובים בו ונפתח אותם. מעלה אדומים מייצרת מוביליות חברתית מהגבוהים בישראל. אנחנו גאים במערכת החינוך, בצוותים, במורים ובכל המערכת שמובילה את מעלה אדומים להצטיינות בחינוך.